כל החלק הראשון מוקדש להבין מה זה המיינדפולנס הזה. תניחו רגע בצד חינוך, בית ספר או מה שלא יהיה, מה זה אומר, מה זה התרגול הזה, מה הרקע שלו, מאיפה הוא מגיע, למה בכלל אנחנו שומעים על הדבר הזה פתאום, שאיכשהו צץ לחיינו בעשור האחרון ובאופנים הולכים ומתגברים. והחלק השני של ההרצאה, על בסיס מה שהספקנו להבין, קצת התנסינו, קצת ננסה להבין מה קורה כרגע מבחינת התחום הזה בחינוך. נציג לכם קצת מה עושים בבתי ספר בחינוך הגבוה. נכניס את זה לאיזו מסגרת מושגית קצת, בשביל להבין קצת תיאוריה חינוכית שחושבת מיינדפולנס, או חושבת מתוך מיינדפולנס, ואז כמובן נגיע לקשיים וביקורות, ויש לא מעט כאלה. והשאלות כתבתי בסוף, אבל אנחנו נעצור גם באמצע לכמה פעמים. אז אני רוצה להתחיל מאיזה ציטטה שאני אוהב, דובי ברק. באחת ההזדמנויות, אמרתי בפגישת מורים כללית, באחד מבתי הספר היוקרתיים בירושלים, לתלמידים שלנו בכיתה י"א יש שתי בעיות, בעיה קלה ובעיה קשה. הבעיה קלה היא כאשר יש להם בן משפחה חולה סופני או אף אובדן במשפחה. הבעיה הקשה היא כיצד לפתור תרגיל במתמטיקה עם כמה נעלמים. לנוכח המבטים התמהים והגבות המורמות, המשכתי בשקט. עובדה, לבעיה הקשה מערכת החינוך מקדישה 3-4 שיעורים בשבוע ביסודי, 4-5 בחטיבה ו5-7 בתיכון. לבעיה הקלה מוקדש במקרה הטוב שיעור בשבוע, הקרוי שיעור חינוך, וגם הוא אינו עוסק בנושא המדובר, משום שאין ביכולתו להתמודד עמו. עכשיו, אז הפתיחה כאן נותנת לנו איזו קריאת כיוון מסוימת. זה עוד לא מיינדפולנס. אני רוצה לתת לכם קצת תמונה על הרעיונות שמאחורי הציטוט הזה, מה קורה בעולם, ואז אני נכנס לפרקטיקה עצמה קצת בשביל לדבר עליה. אז מה שאתם רואים פה כרגע, זה בעצם תמונות מכל מיני יישומים של מיינדפולנס בעולם, עוד לפני שאני מגדיר מה זה, אני קצת אתן רקע על דברים שקורים כרגע בעולם, כשבינתיים תבינו את זה כתרגול שהוא בעיקר מדיטטיבי, שבו, כמו שאתם רואים, הרבה מהאנשים פה עוצמים עיניים ומתכנסים פנימה. אז התמונות שאתם רואים כרגע מצד שמאל של המסך למעלה, הם מבית ספר אל-מנאר, שנמצא בערערה, שבמשך 3 שנים הטמענו בו תרגולים מהסוג הזה. זה בית ספר לילדים עם מוגבלויות קוגניטיביות, מוגבלויות גופניות, חלקן קשות מאוד, כשבעצם תחת המעטפת של אגף ניסויים ויזמות, הטמענו תוכנית לימודים ששילבה תרגולים מהסוג הזה, כדי לעודד יזמות בקרב התלמידים האלה, כדי להוציא אותם קצת ממצב פסיבי שבו עושים עבורם הרבה, והם מתחילים לזהות צרכים פנימיים שלהם, ולממש את עצמם באופן יותר מעורב. מה שאתם רואים כאן זה תוכנית, אני מקווה שאתם רואים את העכבר שלי, זה התמונה השלישית משמאל, זה מתוך תוכנית שנקראת .B, שהיא פותחה באנגליה והיא כרגע נפוצה מאוד בכמה וכמה ארצות, גם באירופה, גם בארצות הברית, ושם מלמדים תלמידים בחטיבה ובתיכון, לתרגל את התרגול הזה, במשך איזה 9 שיעורים מלמדים אותם פרקטיקות שעיקר התכלית שלהם זה להפחית מתחים וחרדה, ללמד אותם בעצם לפעול מתוך רווחה קצת גדולה יותר, גם בתנאים הלא פשוטים לפעמים של בית ספר. אתם רואים קצת תלמידים עושים פה יוגה, ולמטה אני עובר לאגף של החינוך הגבוה. אז פה בעצם זה אני מלמד פה שיעור שאנחנו מתרגלים בו יוגה, והשיעור עצמו נקרא חינוך בראי פרקטיקות גוף, נפש ורוח. אז אנחנו לומדים שם פרקטיקות שונות מהסביבה של מיינדפולנס ומיינדפולנס, והקורס עצמו סובב סביב הקשרים בין מיינדפולנס לחינוך, שבהם אנחנו נעסוק גם היום. פה זה אוניברסיטת בראון בארצות הברית, שבה יש תואר שלם שנקרא תואר בלימודים קונטמפלטיביים. ואני אגיד רגע משהו על המילה הזאת. בגדול, התחום שאנחנו עוסקים בו כרגע, שמיינדפולנס הוא חלק מתוכו, כשמדברים על חינוך, נקרא חינוך קונטמפלטיבי, והמילה הזאת תכף נתרגם אותה, אבל בגדול זה התחום שעוסק בחקר, הצדקה
ביקורת ודרכי יישום ושילוב של פרקטיקות קונטמפלטיביות, כמו מיינדפולנס ויוגה, במסגרות חינוכיות ציבוריות ואלטרנטיביות מגילאי גן ועד לחינוך הגבוה. כלומר, מה עושה יוגה בחינוך, מה עושה מדיטציה, מה עושה טאי צ'י, מה הקשר בין הפרקטיקות האלה ובין מה שאנחנו עושים בבתי ספר או מה שעושים באוניברסיטה. כאן למשל יש את המרכז לפדגוגיה מתבוננת בסמינר הקיבוצים, ומצד ימין יש בחיפה מרכז שהתפתח סביב הרעיונות האלה, והתחום הזה בפירוש מתפתח. אז קצת על המילה הזאת ועל התרגולים האלה, ולאט לאט נתמקד במיינדפולנס. קודם כל, המילה קונטמפלציה, שאני בעצם מתעקש כאן לא לתרגם אותה, אבל אם כן מתרגמים, אז אנחנו נגיד בעברית התבוננות כנראה. אבל יש למילה הזאת כל מיני משמעויות. והן יכולות להיות מדיטציה, אינטרוספקציה, שזה התבוננות עצמית, אבל גם עיון פילוסופי, כלומר לעסוק בפילוסופיה, מה שנגיד סוקרטס עשה, או אנשים מסוגו, גם זה קונטמפלציה. ויש עוד קונוטציות שלוקחות אותנו לכיוון דתי, גם המילה תפילה נכנסת בתוך קונטמפלציה, בעיקר כשהולכים למקומות כמו הנצרות, בין היתר. אז יש כאן שדה שלם בעצם של פרקטיקות שבעצם יש להם מאפיינים משותפים. המאפיינים האלה שהם, קודם כל, תשומת הלב כשאנחנו מתרגלים מופנית פנימה. אמנם, אתם רואים פה כרגע את האדם כאן משמאל, שזה BKS איינגר, אחד המורים הגדולים של המאה ה-20 של היוגה, אתם רואים אותו עם עיניים פתוחות וכולי, ועושה איזו תנוחה שוואלה, רובנו לא בדיוק מסוגלים כרגע לעשות, אבל המבט הזה שלו בעצם הוא מבט מתכנס. את מה שהוא עושה מתוך ריכוז גבוה, וגם האיש כאן, בני דוידסקו, מורה לטאי צ'י, מה שהוא עושה כרגע זה איזה קאטה של טאי צ'י, שיש שם תנועות שהן חיצוניות כביכול, שיש להן איזו משמעות כלשהי, זו בעצם אומנות לחימה, אבל גם שם, כל הזמן יש איזה חיבור מאוד חזק למה שקורה בתוך הגוף גם. אז הפרקטיקות האלה מושתתות על הפניית תשומת הלב פנימה, הן בדרך כלל מעוגנות באיזו תפיסה מוסרית או התפתחותית, כלומר, היוגה, יש לה מסורת, לטאי צ'י, יש לו חיבור לדאואיזם הסיני, למיינדפולנס, יש חיבור מסוים לבודהיזם, אבל עוד נראה שגם מדברים עליו במובנים חילוניים לחלוטין. אבל בדרך כלל, פרקטיקה קונטמפלטיבית, איזשהו תרגול כזה, יהיה לו איזשהו רקע שנוטע אותו בתפיסת עולם, אוקיי? עכשיו, המהות של הפרקטיקות האלה, לא משנה אם זה טאי צ'י או יוגה, או אנחנו רואים מישהי עושה כאן מדיטציה, ואנחנו לא יכולים לדעת בדיוק מה היא עושה כרגע, יכול להיות שהיא סתם עוצמת עיניים, ולך תדע בדיוק מה קורה בתוכה. אז כל התרגילים האלה מושתתים על זה שאנחנו עוצרים בעצם. יש איזו עצירה של חיי היום-יום, והפניית תשומת הלב פנימה מתוך כוונה קצת אחרת. אז כאן דיברנו באופן כללי. אני אדבר רגע על מיינדפולנס, ואז אנחנו נתרגל איזה 2-3 דברים, שכל פעם אני אסביר טיפה מה אנחנו בעצם עושים. אז מיינדפולנס זה אוסף של תרגולים בעצם, אוקיי? שיש להם מכנה משותף, אוקיי? אז אמרנו, זה תשומת לב שמופנית פנימה, אוקיי? אל עבר החוויה הפנימית שלנו, מתוך התכוונות למה שקורה ברגע זה, אוקיי? ומתוך גישה מיטיבה. זה בעצם 3 אלמנטים שאני עוד מעט אפרק אותם קצת, שיש כאן תשומת לב, גישה וכוונה, וזה מצד אחד, כמו שאני כותב פה, זה אוסף של תרגולים, ומצד שני זה גם מצב מנטלי. מה זה מצב מנטלי? מצב מנטלי זה מצב שכולל את כל מה שקורה בתוך האדם ברגע מסוים. זה אומר תחושות הגוף, המצב רוח, זה אומר פחות או יותר האופן שבו הוא חווה את מה שהוא חווה בכל רגע. כלומר, ברגע זה אתם מקשיבים להרצאה מסוימת, עשיתם פעולה מסוימת לפני כן, אולי אכלתם, אולי אתם רעבות כרגע, אולי אתם צמאות, אולי יש לכם מחשבות על מה יקרה אחר כך, ומתוך הדבר הזה אתם חוות את מה שאתם חוות, או חווים את מה שאתם חווים. וזה המצב המנטלי. אז מצב מנטלי של מיינדפולנס הוא מצב שבו אני מאוד ער למצב המנטלי שלי עצמו, ואני אפילו מטפל בו קצת, אוקיי?
אז תנו לי רגע קצת להמחיש את הדבר הזה. אנחנו נעשה איזה תרגול קטן, אז כמו שאתם רואים את האיש הזה, שמתי לו פה לב שפועם, ומה שאני אבקש מכם, למשך כמה שניות, נסו רגע לעצום עיניים ולבדוק אם בלי לעשות שום דבר מיוחד, פשוט האם אתן יכולות או אתם יכולים לחוש את הדופק. אז אנחנו עוצמים עיניים, ומה שאנחנו עושים זה מפנים תשומת לב אל הגוף, בודקים, אולי אנחנו יכולים או יכולות לחוש דופק. עכשיו, אני לא יודע, אתם יכולות לעצור, לפתוח עיניים. הסיפור הוא כזה, חלקכם יכול להיות שחוויתם את הדופק. חלקכם לא בטוח שחוויתם את הדופק, אבל זה לא באמת מה שמשנה, אוקיי? הסיפור הוא מה שקרה בתוככם בשניות האלה שבהן ניסיתם לחוש את הדופק. כי כדי לחוש את הדופק, לא יעזור לנו אם נחשוב על זה. כי לחשוב זה בעצם לספר לעצמנו כל מיני סיפורים, מילים וכולי, ומילים כמו זה הדופק, איך נשמע הדופק, אני מחפש... בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לחוש את הדופק זה להשתהות בתוך החוויה הפנימית שלנו, ואולי אפילו קצת להפסיק לחשוב. כי אנחנו בעצם צריכים איכשהו להפנות את הקשב פנימה ולחכות. ואם נחכה בשקט, יכול להיות שנחוש את הדופק. אבל שוב אני אומר, אם חשנו את הדופק או לא חשנו את הדופק, פחות משנה מבחינת תרגול מיינדפולנס. מה שמשנה יותר זה העובדה שאנחנו לומדים לעצור באופנים כאלה. עכשיו, אז המרכיב הזה קשור לאלמנט מסוים של המצב המנטלי הזה שדיברתי עליו. אתם בעצם בתרגול הזה קצת חוויתם איזה מין תרגולון של מיינדפולנס, ואולי אפילו את המצב של תרגול מיינדפולנס, של המצב המנטלי שמכונה מיינדפולנס. אז אני רוצה שוב רגע לחזור לכאן. ולפני שאני אדבר על הדבר הזה, אני רוצה לעשות עוד תרגול, ואז אני קצת אתן עוד כמה המשגות. התרגול הבא שאנחנו נעשה הוא תרגול שלקוח מתוך אותה תוכנית שסיפרתי לכם עליה שנקראת .b, וקודם לא אמרתי מה זה .b, זה stop and b, אוקיי? כלומר, האייקון שלהם זה נקודה ואחריה עוד b. MISP זה Mindfulness in Schools Project. אם תרצו, יש כאן לינק, את המצגת אתם תקבלו, אז יש כאן לינק להרצאה של ריצ'רד ברנט, שהוא המייסד של התוכנית ואחד מהיוזמים שלה. והוא שם, זה גם הרצאה מצוינת, וגם הוא עושה שם את התרגול הזה יחד עם הקהל. אז מה שאנחנו נעשה זה דבר כזה, אנחנו פשוט, אני אספור 3, 2, 1, אנחנו ניקח את הידיים שלנו, נמחא כפיים 3 פעמים, ואז נעמיד את שתי כפות הידיים, אחת מול השנייה, ופשוט תעקבו אחרי ההנחיות שלי. תנסו לעקוב עם תשומת הלב אחרי המקומות שאני מנחה אתכם להוביל אותה אליהם. אז אנחנו אומרים 3, 2, 1, 1, 2, 3. עכשיו, אחרי שמחאנו כפיים, אנחנו מעמידים את שתי כפות הידיים אחת מול השנייה, וכרגע רק מביאים תשומת לב לאזור של כפות הידיים. ויכול להיות שאתם מרגישים שם איזה שהם עקצוצים, או איזה שהם תחושות. עכשיו נסו להביא תשומת הלב רק לאצבע המורה של יד שמאל. בעצם מה שאתם עושות זה מצמצמות את האלומה הזאת של הקשב, ממש כמו אלומה כזאת, ומנסות להאיר איתה רק באופן פנימי על אצבע מורה של יד שמאל. עכשיו נסו את זרת ימין. אז אנחנו מתמקדים רק בזרת ימין של כף יד ימין, כלומר.
ואז נרחיב שוב את המודעות לשתי הידיים בבת אחת. אז מה שחשוב פה זה תשומת הלב, ההבאה שלה אל כפות הידיים. מה שאתן חוות שם, אם זה עקצוצים או חום, או שבכלל אתם אולי מתגנבות לכם מחשבות על דברים אחרים, זה פחות קריטי. מה שאנחנו מחפשים זה את המצב המנטלי הזה של לשים לב מה תשומת הלב שלי עושה. אז תרחיבו את המודעות לשאר הגוף גם, ולאט לאט יכולות לפתוח עיניים במקרה שהן היו עצומות. ואני אגיד כמה מילים שוב על התרגולים האלה, אוקיי? קודם כל, דבר אחד שעלה כאן זה הסיפור הזה, אוקיי? אני משתמש במטאפורה הזאת שמרבים להשתמש בה של תשומת הלב או הקשב שלנו כפנס, אוקיי? פנס יכולה להיות לו אלומה שהיא ממוקדת מאוד, כמו שאנחנו רואים בחלק העליון, כמו שלמשל מיקדנו על הזרת או על האצבע המורה, ואפשר גם להרחיב את גודל האלומה. אז יכול להיות שאנחנו רואים שם פחות בחדות, אבל אנחנו יכולים בעצם עם הקשב שלנו לתפוס נתח יותר גדול מהחוויה, זה יכול להיות כף יד שלמה, שתי כפות הידיים, או גם הגוף שלנו, או אפילו ברגע זה אתם יכולות להקשיב למה שאני אומר, וגם לחוות את הגוף קצת. זאת אומרת שהחוויה, יש מוקד לחוויה, שזה אולי הדברים שאני אומר נגיד, אבל גם בפריפריה שלה יש עוד. כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס, אנחנו עוסקים מאוד במה עושה תשומת הלב שלנו. עכשיו, זה היבט שהוא רק היבט אחד של התרגול. אז אני עוד אחזור לשקופיות שהראיתי קודם, אבל אני רוצה להתמקד רגע בהיבטים האלה, אוקיי? דיברנו הרבה על תשומת הלב, אוקיי? גם בתרגול של הדופק, גם בתרגול של כפות הידיים שמכינו, כל הזמן המוקד היה של למה אנחנו שמים לב. הבאנו תשומת לב לכפות הידיים או לדופק, וזה אלמנט מרכזי בתרגול מיינדפולנס, הניסיון להביא תשומת הלב באופן מכוון למה שקורה ברגע זה, תחושות הגוף, או כל דבר אחר שקורה ברגע זה. אבל מה שעוד הדגשנו זה היבט נוסף של התרגול שמכנים אותו גישה. הגישה, כשמתרגלים מיינדפולנס, היא שאנחנו לא מנסים לשלוט בחוויה. אנחנו בעצם מה שאנחנו יכולים זה להביא תשומת הלב לחוויה עצמה, אבל אין לנו שליטה על מה נחווה. ואנחנו גם לא מנסים לשלוט, אנחנו דווקא מנסים להרפות מלשלוט בחוויה. שזה מוד שהוא מאוד מאוד שונה מהמוד הרגיל שלנו, בחינוך ובאופן כללי. אנחנו בדרך כלל הרי מנסים להשפיע על מה שקורה במציאות שלנו, ובתרגול מיינדפולנס אנחנו מתרגלים את המוכנות לקבל את החוויה כמו שהיא, בלי שאנחנו מנסים להשפיע עליה. על מה אנחנו כן מנסים להשפיע? על המקום שאליו תלך תשומת הלב, ועל המצב המנטלי שלנו, שיקבל את מה שנחווה, מתוך זה שנפנה את תשומת הלב לאותו מקום. אלמנט נוסף שיש כאן זה כוונה. כוונה בכל תרגול, ותכף אני אחזור בשביל למקם מיינדפולנס ביחס לתרגולים אחרים כמו יוגה, טאי צ'י וכו'. כוונה, כשמתרגלים תרגול התבוננות כלשהו, זה אומר שבזמן הזה אני בוחר לעשות משהו קצת אחר ממה שאני רגיל לעשות. זאת אומרת שבדקות האלה שנגיד מחנו כף והבאנו תשומת לב לתחושות בכפות הידיים, יכול להיות שעלו לכם מחשבות תוך כדי, חשבתם על דברים אחרים או כל מיני דברים כאלה. אם שמתם לב שזה קרה, והזכרתם לעצמכם, רגע, אני רוצה בעצם לתרגל כאן משהו קצת אחר, אז החזרתם את עצמכם בתרגול ובחרתם בעצם להיות עם התרגול עצמו. זה אומר שכשאנחנו מתרגלים, אנחנו בוחרים מוד אחר של הוויה. ביום-יום הרבה פעמים אנחנו חושבים, עסוקים כל הזמן במה נעשה, במה היה וכו'. וכשאנחנו מתרגלים, אנחנו מביאים כוונה לעשות משהו קצת אחר. אני רגע רוצה לעצור קצת, לקחת טיפה שאלות, ואז נמשיך הלאה. אז אם ספונטנית מישהי רוצה פשוט לפתוח מיקרופון ולשאול, נשמח.
אם הכל ברור, אז אני די מוטרד, אבל כי זה בדרך כלל דברים שהם קשים קצת לעיכול לחלק מהאנשים, אז אני אשמח לענות אם יש משהו ספציפי. בינתיים אני שומע שכנראה הכל בסדר, או שאני... אבל בואו נגיד ככה, אם אתם רוצות לשאול איזו שאלה, אפשר גם בצ'אט, באיזשהו שלב אני פשוט אעשה עצירה ויסתכל שם. אז בינתיים אני ממשיך הלאה. אז אנחנו חוזרים לכאן, ועכשיו אני חוזר חזרה לשקופיות שדילגתי עליהן, כי הייתה לי תחושה שכדאי שנתרגל טיפה לפני שאני אדבר על זה. אז ככה, אתם שומעים בטח כל מיני מילים ושמות של תרגולים, כמו טאי צ'י, יוגה, דמיון מודרך, ומה ההבדל בין מיינדפולנס לרפלקציה או לדמיון מודרך. אז צריך להבין קודם כל דבר עקרוני, יש התייחסויות שונות בספרות, ויש הרבה ספרות על מיינדפולנס, עוד מעט אתם תראו, למושג מיינדפולנס. אפשר, קודם כל, התייחסות אחת זה שמיינדפולנס זה תרגול או קבוצת תרגולים מתוך שדה גדול של תרגולי התבוננות. שביניהם תמצאו, זרקתי פה כמה שמות, יש הרבה אחרים. שיטת פלדנקרייז למשל, צ'יקונג, יוגה, ויש גם התייחסות למיינדפולנס, שבעצם מיינדפולנס הוא מצב מנטלי, שהוא מצב מכונן של הרבה מהתרגולים האלה, או ליתר דיוק כולם, שכל תרגול התבוננות שאנחנו נדבר עליו, בעצם מושתת על העירות הזאת, שהתרגול של מיינדפולנס מנסה לטפח. כלומר, תרגול מיינדפולנס עצמו עוסק באיזה מין תשתית שכשאנחנו נתרגל יוגה אנחנו נרצה אותה, כשאנחנו נתרגל צ'יקונג אנחנו נרצה אותה, ויש כאן משהו קצת אחר. עכשיו, אני אגיד איזו מילה קטנה על ההבדל בין מיינדפולנס לדמיון מודרך. יש הבדל מהותי בין השניים האלה, בעיקר בסוגים מסוימים של מיינדפולנס. דמיון מודרך מנסה לקחת אותנו למקומות אחרים, אוקיי? זה בדרך כלל מצב שבו אני אגיד לאנשים, בוא תדמיין, סתם אני זורק עכשיו, שאתה במקום מאוד רגוע, ואתה רואה את הים, והשמש שוקעת, ואתה מרגיש ככה. אני לא אומר טוב או לא טוב, אני רק אומר שמיינדפולנס עושה משהו כמעט הפוך. מה שהוא מנסה לקחת אותנו זה לחוות את הרגע הזה כפי שהוא. כלומר, דמיון מודרך מנסה לקחת אותי לאיזה מין חוויה, לייצר בעצם חוויה מנטלית אחרת ממה שאני חווה. מיינדפולנס מנסה לעזוב את הייצור חוויות ולהתבונן למה שקורה כאן ברגע זה ולקבל אותו. אוקיי? אז יש כאן הבדל. מילה על ההבדל בין מיינדפולנס לרפלקציה, כי רפלקציה זה אחד מהמושגים המאוד מכוננים בהכשרת מורים וכו'. בדרך כלל, כמו שמדברים על רפלקציה, זה פרקטיקה מילולית, אוקיי? זאת אומרת, היא מבוססת על חשיבה, על שיפור, עשייה מסוים, ומיינדפולנס הוא פרקטיקה שלא מתנגדת לחשיבה, אבל הדבר המכונן בה זה הבאת תשומת הלב למה שקורה ברגע זה. לשים לב אפשר למחשבות, לתחושות, לרגשות, ובעצם מיינדפולנס הולך לתשתית של החוויה שלנו. מה שמחזיר אותי לשקופית הזאת. עכשיו, קודם הסברתי את שלושת העקרונות שראינו כאן, תשומת לב, גישה וכוונה, ועכשיו אני רוצה להגיד משהו על כל אחד מהם והאופק שלהם מבחינת המטרות קצת, שאני אדבר עליהן גם בהמשך. קודם כל, מה זה התשומת לב הזאת? למה תשומת הלב? אני לוקח פה משפט שאני מאוד אוהב של וויליאם ג'יימס, שהוא האבא של הפסיכולוגיה האמריקאית. לרגע זה מה שאנחנו שמים לב אליו הוא המציאות. משפט כזה, כשאומרים אותו כמה פעמים, הוא ככה גורם לנו לחשוב, או אולי לשים לב, אבל תחשבו על זה, זאת אומרת, מה שאתם עושים בכל רגע, או מה שאתם חווים בכל רגע, זה על בסיס זה ששמתם לב למשהו. אם תשימו לב למשהו אחר, זאת תהיה המציאות שלכם. עכשיו, אני לא נכנס לסיפור הזה של מהי המציאות ומה קיים וכו', אני רק אומר שהמציאות שלכם מרגע לרגע מוכתבת על בסיס המקום שאליו מופנה תשומת הלב שלכם. ברגע זה יכלתם להיות בהרצאה אחרת, או לעסוק במשהו אחר. ברגע זה יכול להיות שאתם לא שמים לב מה אני אומר, ואתם חושבים על משהו אחר, אז שם המציאות שלכם. ויש משהו תשתיתי מכונן בתשומת הלב הזאת, שאם בעצם נפתח את היכולת
לשים לב למה שאנחנו בוחרים לשים לב אליו, אז אנחנו בעצם משנים את החיים שלנו. בהנחה שאנחנו בוחרים דברים טובים, כן? זאת אומרת, תשומת לב אפשר לטפח לכל מיני מטרות, אבל לא משנה מה נעשה, תשומת הלב מרגע לרגע, זה בעצם אוסף הרגעים שעושים את החיים שלנו. אז יש כאן במיינדפולנס נגיעה בתשתית הזאת. גישה. מה אני חווה, אוקיי? מהותי לפחות כמו איך או מתוך מה אני חווה אותו. זה עוד היבט מאוד קריטי. אנחנו בדרך כלל, תשומת הלב שלנו הולכת החוצה, אנחנו עסוקים במה קורה בעולם, אנחנו מגיבים לעולם בכל מיני צורות, מנסים לשנות אותו וכו', אבל החוויה שלי לא נקבעת רק על בסיס הדברים שאני נתקל בהם. החוויה שלי נקבעת גם על בסיס מה אני מביא איתי לכל רגע. אם למשל ברגע זה מישהי מכן רעבה, או מישהי מכן מודאגת מהקורונה, מישהו חולה בסביבה, או מישהו, כל הדברים האלה מכוננים את איך שההרצאה הזאת תחווה. אז כל רגע אנחנו מביאים איתנו משהו שצובע לנו את החוויה. אני באחד המאמרים שלי, אני קורא לזה קליידוסקופ פנימי, אוקיי? יש לנו מין, המצבים המנטליים שלנו הם כמו קליידוסקופ שמתוכו אנחנו משקיפים מרגע לרגע על המציאות. אנחנו עצמנו יכולים לגשת לקליידוסקופ הזה קצת ולשנות אותו על ידי תרגולים כאלה למשל, אבל הוא גם כל הזמן משתנה. מרגיזים אותנו, אנחנו באים כועסים. משמחים אותנו, אנחנו באים שמחים. מיינדפולנס ניגש לתשתית הזאת, ולזה הוא קורא גישה. כוונה. כוונה זה מה אני רוצה לעשות ברגע זה. מהו הערך שמנחה את זה, אוקיי? אז איך אני בא לעבודה שלי, לפגישה שלי עם אנשים, לילדים שלי? זה עולם הערכים שלי שבעצם מנחה את הדבר הזה. וכמו ההחלטה הזאת בתרגול, לכוון את עצמי עכשיו לתרגל איזשהו משהו אחר מהיום-יום. אני רק אומר, יש כאן רעשים ברקע, אז כנראה שמישהו עלו על מיוט, אז לא יודע, צריך, כדאי... אז הכוונה הזאת זה משהו שמנחה אותי גם כן מרגע לרגע. יש זמנים שאני פועל בהתאם לאיך שאני רוצה לפעול, ויש הרבה פעמים שאני פועל באופנים קצת פחות מוצלחים. אז עד כמה אני מחובר למקום הזה של מה אני באמת רוצה לעשות ברגע זה. אז במיינדפולנס יש את כל ההיבטים האלה, שכמו שאתם רואים, הם היבטים עמוקים שמביאים לידי ביטוי את האופי שלנו, ומביאים לידי ביטוי את מי אנחנו רוצים להיות כאן, אוקיי? עכשיו, אני לא אכנס לעומק לסיפור הזה, אבל תדעו שיש תרגולי מיינדפולנס מסוגים שונים, אוקיי? וזה מבוסס על מיפוי שגם מעוגן במאמרים, ויש כאן מאמר של נאוה לויט בן נון וקרן ארבל, שעושה מיפוי של תרגולי מיינדפולנס, כדי שתבינו שיש שם עולם, שווה להיכנס ללינק הזה להסתכל. וגם אני אגיד דבר חשוב, נהוג לחלק, כשלומדים מיינדפולנס מדברים על תרגול פורמלי ותרגול בלתי פורמלי. כשאנחנו מחליטים להקדיש זמן לתרגול, נגיד כמו שעכשיו מחינו כפיים, ואת הדקות האלה עשינו תרגול שזה בעצם הזמן שהקדשנו לדבר הזה, זה היה מטרתו, לתרגל. הרעיון הוא שעם הזמן נגיע למצב שהאיכויות שמיינדפולנס מטפח יחלחלו איתנו לתוך היומיום שלנו. וזה ההיבט הבלתי פורמלי. אז אני נמצא למשל בשיחה, כמו שאתם רואים את האנשים האלה, ואומרים משהו בשיחה שאני מרגיש איתו לא נוח. מה אני עושה עם הדבר הזה? איך אני חוזר לשיחה באופן שמועיל לשיחה הזאת? איך אני מתמודד עם תלמיד בצורה כזאת? נגיד שיש איזה, אני עכשיו לוקח דוגמאות מהעולם החינוכי, יש סטודנט או תלמיד שלא נוח לי איתו, וזה פעם אחרי פעם, אני כבר בא לכיתה, אני יודע שהתלמיד הזה מרגיז אותי. איך אני מנהל את עצמי מול סיטואציה כזאת? איך אני עובד עם כל הדברים האלה שהם בעצם מכוננים את הרגעים הקטנים של החינוך, שבסופו של דבר הם מה שמכונן אקלים כיתה, ואת כל מערכות היחסים שיש בבית ספר ובכיתה. איך אני עובד עם המכשיר הזה שפלש לחיינו לפני כמה 10-15 שנה ושינה אותם בתכלית. אז התרגול הבלתי פורמלי זה בעצם לשזור היבטים של מיינדפולנס ביום-יום אל תוך פעולות שאנחנו עושים בלאו הכי. שטיפת כלים, אכילה, מה שאתם רוצים. אז תדעו שעובדים בדרך כלל על שני ההיבטים האלה.
אני עובר עכשיו קצת לאיזה תיאור היסטורי קצת של מסביר משהו למה אנחנו שומעים על מיינדפולנס בתקופה הזאת כל כך הרבה. זו היסטוריה קצרה להחריד, אני כבר אומר, יש כאן כמה לינקים שאתם יכולים קצת להסתכל עליהם אחרי זה, אבל אמרתי קודם שהתרגול שתרגלנו קודם, אפילו מחיאות הכף האלה שלכאורה, זאת אומרת, אין פה קשר דווקא לאיזה מסורת, חוכמה עתיקה וכולי, מיינדפולנס מגיע מהבודהיזם בעיקרון, והמילה המקורית שבעצם תורגמה כאן בשפת הפאלי נקראת סאטי. סאטי המשמעות שלה זה היזכרות, אוקיי? הרבה מתרגול מיינדפולנס בנוי על היזכרות. אני מביא תשומת הלב, נגיד, לעוגן כמו הנשימה לאורך איזה זמן, וכל הזמן אני נשכח לעשות את זה. אני פתאום מתחיל לחשוב על דברים אחרים, ואני כל פעם צריך להיזכר שבעצם זאת הייתה כוונתי, ולהזכיר לעצמי שתשומת הלב הולכת לנשימה, ופעם אחרי פעם אני אביא תשומת הלב, ואזכיר לעצמי את זה. אז התרגום של המילה עצמה, מיינדפולנס, מגיע מתרגום של פאלי, אוקיי? הנקודה החשובה שתכף אני אעמיק ב-MBSR, זה 1979, ראשי תיבות Mindfulness Based Stress Reduction. זה אחד מהצמתים המרכזיים שבהם התחילה מה שנקרא מהפכת המיינדפולנס, אתם רואים את הספר הזה פה מימין, וה-Mind and Life זה התמונה שאתם רואים פה למעלה. וקראתי פה לשקופית הזאת, כשמדע פוגש מסורות חוכמה. מסורות חוכמה זה בעצם מושג רחב שאפשר לייחס אותו לכל גוף של רעיונות ותרגולים וכתבים, שתכליתם פיתוח חוכמה במובן של wisdom, כלומר לא דווקא חוכמת טריוויה כזאת, אלא חוכמת חיים, חוכמת לב, ובמקרה הזה מה שאנחנו רואים זה גוף שנקרא Mind and Life שנוסד ב-1987, מצד שמאל אתם רואים מדענים, אוקיי? יש כאן את ריצ'י דיווידסון, חוקר מוח שעוד תראו אותו בהמשך, יש כאן, אני חושב, שג'ון קבט-זין, שאני אזכיר אותו בהמשך, ויש כאן פילוסופים, פסיכולוגים, מצד ימין אתם רואים נזירים בודהיסטים. בעצם, ובאמצע הדלאי לאמה כמובן, כשבעצם מטרת המכון הזה שהוקם, הייתה לבדוק מה המדע המערבי יכול ללמוד על התודעה האנושית, מתוך אנשים, הנזירים האלה, שבעצם מה שהם עשו זה חקרו את התודעה מבפנים. תרגול מיינדפולנס ותרגול מדיטציה באופן כללי זה חקר התודעה מתוך החוויה האישית. אפשר להגדיר את זה ככה. ובנוסף, מה המדע המערבי יכול לתרום לנזירים האלה שחקרו את התודעה מבפנים. כי חוקר המוח ריצ'י דיווידסון, כמו שאני רגע אדלג פה רגע על כמה שקופיות ואני אראה לכם, הוא בעצם, שעומד כאן, לקח אדם בשם מתיירי קר, שאולי שמעתם עליו מספר שנקרא הנזיר והפילוסוף, או בזכות האושר, יש כמה ספרים שלו שתורגמו לעברית, והוא מכניס אותו למכשיר FMRI, אוקיי? או מחבר אותו ל-EEG, והוא אומר למתיירי קר, בוא תתרגל מדיטציה ונראה מה קורה למוח שלך. עכשיו, המוח של מתיירי קר הוא לא כמו מוח שלנו, זה מוח שתרגל איזה 30,000 שעות של מדיטציות מכל מיני סוגים, כשהוא מתרגל מדיטציה, קורה שם משהו אחר ממה שקורה אצלנו, והמוח שלו התעצב גם מתוך התרגולים האלה. אז בעצם מה שעושים כאן זה בדיוק את ההצלבה הזאת. לוקחים בן אדם שמנוסה בתרגול, ורואים מה קורה למוח של בן אדם שתרגל את זה לאורך זמן. כמה בעצם נדידת מחשבות יש לו, כמה מהר הוא מסוגל לפתח מצב מנטלי מסוים, אינדיקציות במוח שמראות שבעצם הבן אדם הזה חווה כנראה רגשות חיוביים. היום חקר המוח יודע להגיד לא מעט על למשל האם בן אדם מרוכז כרגע או שהוא חושב על העבר או העתיד, או האם פועל אצלו אזור מוחי שקשור בחמלה או באמפתיה, לעומת אם הוא חווה רגשות שליליים למשל. אז אני חוזר אחורה למקום שהיינו בו קודם, אז המדע התחיל לפגוש בעצם את התרגולים האלה, וזה אחד מהמנועים הכי גדולים של הכניסה של מיינדפולנס לחיים שלנו. כאן אתם יכולים לראות סרט על ההתפתחות הזאת של MBSR שאני תכף אדבר עליה, וזה לינק למחקר מעניין שאני תכף אגיד עליו משהו. שוב אני רוצה רגע לשאלות.
מישהו רוצה, שוב אני אומר, כשאין שאלות אני מוטרד, אבל פורמט המקוון גם ככה אין לך מושג באמת מה קורה, אז אני אחכה איזה 20 שניות, ואם מישהי רוצה לשאול, אז בשמחה. אוקיי, תודה, אני רואה שיש אנשים שמעניין להם, זה כבר טוב. אין ספק שהפורמט המקוון הזה מראה לך כמה פידבק מהצ'אט, זה דבר קריטי. איך מתרגלים מיינדפולנס במקום העבודה במשך היום? איך אפשר להביא את התרגול לכיתה? אוקיי. חכו עם הדברים האלה קצת, אני אנסה משהו מזה לענות, זה יותר, העניין של החינוך אנחנו אוטוטו עוברים אליו, אני אגיד קצת משהו על המדע. איך עושים את זה עם ילדים? אז אני לא הולך להיכנס לפרטים לרזולוציות מאוד גבוהות עם זה, אבל אני כן אגיד על זה משהו על מה קורה בבתי ספר, עוד קצת. נמשיך טיפה עם המדע. אז אני חוזר לכאן. אוקיי, כמות המחקרים על מיינדפולנס. אז אמרנו, המדע פגש את הבודהיזם, ספציפית מיינדפולנס, ויש סיבות גם ללמה זה דווקא בודהיזם ולא נגיד מסורת אחרת, אבל לזה אני לא כל כך נכנס פה. כמו שאתם רואים, מהפכת המיינדפולנס, במדע לפחות, זה שב-1980 לא היה אף מאמר על זה, והיום אנחנו ב-2019 ויש 1,203 מאמרים בשנה אחת, שמה הם עושים המאמרים האלה? הם עושים הרבה דברים שונים, קצת מזה אני אראה תכף, אבל בגדול הם בודקים את ההשפעות של התרגול. לוקחים קבוצת אנשים, מחלקים אותה לשניים, קבוצה אחת לומדת תרגול, קבוצה אחת חיה את חייה נגיד, ובודקים, נגיד, האם השתנה אצל אנשים מדדים של דיכאון, מתח, ריכוז, כל מיני דברים מהסוג הזה, מדדים בריאותיים שונים. יש מחקרים שעוסקים בזה באופן ביקורתי, יש מחקרים שעוסקים בהקשרים, בקשר בין מיינדפולנס, כמו שמתרגלים אותו כיום, למה שהיה נהוג בבודהיזם, או מה שנמצא בסוטרות עתיקות בבודהיזם, אבל הכי חשוב זה מה שהזכרתי קודם, הסיפור הזה. הסיפור מתחיל עם Mindfulness-Based Stress Reduction, שזה ג'ון קאבט-זין, האיש שאתם רואים כאן, שזה אדם שתרגל מדיטציה בודהיסטית בעצם, ובאחד מהתרגולים העמוקים שלו, הוא פתאום זיהה שוואלה, אמנם זה תרגול בודהיסטי, אבל אם אני אציע אותו לאנשים שיש להם כל מיני בעיות רפואיות, שקשה להם מאוד, שהרפואה המערבית לא כל כך מצליחה לעזור להם, אנשים עם בעיות כרוניות, דיכאון וכולי, אם אני אמצא את המילים הנכונות, ואני לא אשתמש דווקא במילים בודהיסטיות, כי אנשים לא מעניין אותם בודהיזם, הם לא מחפשים רוחניות, הם מחפשים לפתור בעיה שיש להם בחיים. אז אם אני אעשה את זה, אולי אני אצליח בעצם להציע משהו מועיל לאנשים האלה. אז מה שהוא עשה, והוא עצמו יש לו דוקטורט בביולוגיה מולקולרית, הוא הלך לבית חולים במסצ'וסטס ואמר לאנשים, אמר שמה לרופאים, תנו לי את הפציינטים הכי בעייתיים שלכם, אנשים שאתם לא יכולים לעזור להם. זאת אומרת, הם תמיד חוזרים כבר עם הבעיות שלהם, ואין לרפואה המערבית משהו להציע להם שעוזר להם. והוא קיבל איזה מרתף שם בבית חולים, ובשנת 1979, והוא התחיל ללמד קורסים של הפחתת מתחים מבוססת מיינדפולנס. כלומר, הסיפור לא היה בודהיסטי, אלא הסיפור היה סטרס. עכשיו, סטרס, יש המון מחקר על סטרס ועל ההשפעות הבעייתיות שלו על בריאות, שבעצם קאבט-זין עצמו הגיעו אליו אנשים עם כל מיני בעיות, והוא אמר, אני לא הולך לטפל בכל בעיה ספציפית, אני מטפל בבעיה ספציפית שקשורה באיכות החיים שלנו, ובעיקר כשיש לנו איזו בעיה כרונית, וזה הקושי שאנחנו מייצרים לעצמנו. כלומר, כשלי יש מחלה, או כשיש תקופה נוראית כמו עכשיו עם הקורונה הזאת, הקורונה עצמה היא מחלה, והמחשבות עליה והחרדה מלחלות בה הם סוג אחר של מחלה. זאת אומרת, או ליתר דיוק, זה טבעי לגמרי כמובן לחשוש להידבק, אבל בעצם כשאני חושש ממחלה, או חושש מבחינה קשה שתגיע, או חושש מפגישה בעבודה שאני הולך להיות, לא יודע, מאוד מלחיצה אותי, המחשבות על הפגישה או הבחינה או על הקורונה הן גרועות לפעמים כמו הדבר עצמו. מיינדפולנס מטפל בהיבט הזה.
אם אני אצליח קצת להשקיט את התודעה היצירתית הזאת שלי, שרואה כל מיני תסריטים בעייתיים, אני בעצם מטפל כבר באלמנט מסוים שיוצר אצלי סטרס. כי באופן כללי אנחנו מגיבים לאירועים אמיתיים, פחות או יותר כמו שאנחנו מגיבים למחשבות על אירועים שעשויים לקרות. וזה, רואים את זה, פיזיולוגית, אוקיי? תדמיינו עכשיו לעומק משהו מדאיג, ואתם תרגישו כבר איך הגוף שלכם נדרך. מיינדפולנס מטפל בהיבט הזה. אז מתוך הקורסים של קב"ט-זין, שאתם יכולים לראות עליהם את הסרט שהראיתי קודם, שם היה שם ביל מוירס, אתם יכולים ללחוץ על הלינק ולראות סרט על ההתחלה של הקליניקה שהוא פתח, מתוך זה התחילו לצאת סיפורים על אנשים שזה עזר להם. אז הוא לא טיפל במחלה עצמה, אבל הוא טיפל באיכות חיים של האנשים האלה, ולפעמים גם זה עצמו הקל על הסימפטומים. בהמשך התפתח MBCT, שזה בעצם Mindfulness Based Cognitive Therapy, כלומר, ההשפעה של מיינדפולנס על היבטים בריאותיים, ודרך הפסיכולוגיה בעצם של האדם, והיכולת שלו לנהל את עצמו מול המחשבות שעולות לו בראש, הביאו לזה שבעצם הבינו שבטיפול קוגניטיבי יש אלמנט שבעצם מאוד קרוב לזה, ומיינדפולנס מהווה מין השלמה שעוזר לו לעשות את זה, אז גם זה תחום מאוד נחקר, ואני ממשיך הלאה. כמה מאמרים חשובים שיצאו, אז יש שם לינק למאמר הספציפי הזה, שהוא מאמר חשוב מהבחינה הזאת, שזה פעם ראשונה שיראו שלמדיטציה מהסוג הזה יש אפקט שאפשר להראות אותו במדדים רפואיים מוכרים. נתנו חיסון נגד שפעת לקבוצת אנשים, חצי קבוצה תרגלה קורס מיינדפולנס של 8 שבועות, בדקו שם עוד כמה דברים, אבל זה נמצא נורא מעניין, כי מצאו אחרי הקורס, במשך כמה חודשים אחרי הקורס, ובמהלך הקורס של התרגול, שאנשים שתרגלו, היה להם הרבה הרבה יותר נוגדנים לשפעת. כלומר, הייתה כאן השפעה של התרגול על המערכת החיסונית. מחקר אחר מראה כאן אזורים מוחיים שנמצא שהם מושפעים מהתרגול, אזורים שקשורים בניהול קשב כמובן, אזורים שקשורים בביסות כאב, כי אם אני יכול לשבת ולתרגל ולשים לב מה קורה לי ולהרגיש תחושות שונות ולהתבונן בהן מתוך גישה נתיבה, אני לומד בעצם לבסט את עצמי בפנים, יש זיכרון, עוררות. עוד כמה ממצאים, אני לא אתעכב על זה, אני אגיד מילה קטנה. בגדול רואים עלייה בצפיפות החומר האפור, אוקיי? החומר האפור זה החומר של תאי העצב במוח, אוקיי? באזורים שקשורים בזיכרון, למידה רגשית, אוקיי? אז יש כאן עוד רצף של ממצאים, אני לא הולך להתעכב כדי שנגיע לעניין של חינוך. לזה נחזור בהמשך אם יהיה זמן, כי עולה השאלה, נגיד שאני עכשיו יושב ומתרגל מיינדפולנס. עכשיו, אני אגיד מילה אחת על זה שהתרגולים שעשינו קודם, גם הדופק וגם המחיאות כפיים האלה שעשינו, זה תרגולים בכך כדי להכניס אתכם לרעיון של מה זה התרגול הזה. תרגול מיינדפולנס פרופר, או תרגול פורמלי מקובל, זה אומר שאתם עכשיו תשבו בעצם במשך, נגיד, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, 40 דקות, כן? אפשר באורחים שונים, ונגיד אני אבקש מכם פשוט להביא תשומת הלב לתחושת הנשימה, אוקיי? תחושת הנשימה, ולא סתם תחושת הנשימה, אלא תחושת הנשימה באזור הבטן, נגיד, או תחושת הנשימה באזור שממנו יוצא האוויר בנחיריים, כן? זאת אומרת, זה מקום ספציפי, אני ממקד את תעלומת הקשב, ופעם אחרי פעם אני אבקש מכם לחזור לשם. אז לצורך העניין, וגם כדי לעשות איזו הפוגה קטנה מהדברת הארוכה, בואו נעשה את זה רגע, אוקיי? אז מה שאנחנו נעשה זה פשוט שבו באיזושהי דרך שהיא נוחה, אבל מצד שני היא מגויסת. מגויסת לא במובן צבאי, אלא במובן של כוונה, כוונה לתרגל. וברגע שמצאתם איזושהי תנוחה שהיא בסדר לכם, תעצמו רגע עיניים. אם יש בעיה לעצום עיניים, אפשר גם בהחלט בעיניים פתוחות. קחו רגע כמה נשימות ככה, רק שימו לב לגוף. בתור התחלה רק שימו לב מה קורה
כשלא מנסים לעשות שום דבר מיוחד. פשוט יושבים ככה ושמים לב לחוויה שלנו. ועכשיו, נסו לחוש את התנועה הטבעית של הנשימה. כלומר, כנראה באזור הבטן, או אולי קצת בחזה, יש איזושהי תנועה מחזורית. ובלי לנסות לשנות אותה בשום צורה, פשוט כמו שהנשימה הזאת, נסו לחבר בין הקשב שלכם לתנועה הזאת. ועכשיו מקדו את תשומת הלב, איך באזור של הטבור, משהו כמו 3 סנטימטר שמה, ואל הנקודה הזאת נסו להביא תשומת הלב, וכבר תדעו שתשומת הלב שלכם תנדוד. זאת אומרת שהיא תלך למקומות אחרים, ואולי ייקח לכם זמן קצת למצוא שוב את המקום הזה. אז כל פעם שתשומת הלב תלך למקום אחר, נסו פשוט, בלי להתרגש מזה שהיא הלכה לשם, להחזיר אותה לאותו אזור בבטן, אזור הטבור. אז יכול להיות שאתם מצליחים להחזיר את תשומת הלב, אבל כל פעם היא הולכת למקום אחר. אז חלק מהתרגול זאת הגישה. זאת אומרת שכשתשומת הלב הולכת למקום אחר, זאת לא הפרעה לתרגול. זה בעצם מה שמאפשר את התרגול. אנחנו שמים לב שתשומת הלב נגיד הלכה למחשבות שיש לנו, או לתחושות אחרות בגוף, או קולות בחוץ. וכשאנחנו מזהים את זה, אנחנו חוזרים עם תשומת הלב לאזור הטבור. אז אחרי כמה שניות כאלה, ברגע שאתן מוכנות, אפשר לאט לאט לפתוח עיניים. אז זאת הייתה טעימה קצרה, וכמובן שאפשר לנהל דיון שלם על מה קרה כאן לכל אחת ואחד מכם, וכשאני מלמד קורסים זה בדיוק מה שעושים, זאת אומרת זה הרבה סובב סביב החוויה כרגע, יכול להיות שהיה לכם מאוד פשוט, יכול להיות שקצת נרדמתם, יכול להיות שבאו לכם מחשבות על דברים אחרים, יכול להיות שהייתם מאוד בפוקוס, יכולים להיות המון דברים, אבל בעצם הרעיון הוא שיושבים באופן כזה, מביאים תשומת לב בתרגול הזה לתחושת הנשימה באזור הבטן, ושימו לב שהמילה תחושה היא מאוד משמעותית פה, כי הכוונה היא לא לחשוב על הנשימה, לא כי מחשבות זה רע, אלא להתחבר לתחושת הנשימה. תחושה זה הדבר הפיזי הזה, שהוא בלי תיאור, הוא רק המגע בעצם. המגע הפנימי הזה של הקשב בתחושה, במקום הזה בגוף שלנו. מחשבה זה סיפור מסוים. סיפורים זה לא דבר רע וטוב, ואנחנו צריכים לחשוב, וזה חשוב בחיים. מיינדפולנס מנסה ללמד אותנו גם אופן אחר של להיות עם החוויה שלנו. להיות במקום שהוא פחות פרשני, לא מעורב כל כך, ורק מרגיש מה קורה. עכשיו, תוך כדי שהבאתם את תשומת הלב, יכול להיות שקרו לכם דברים אחרים, ואז אתם מגלים בעצם שהשליטה שלנו על תשומת הלב שלנו היא לא כל כך גדולה, ולרגע זה, מה שאנחנו שמים לב אליו הוא המציאות. מה זה אומר? שאין לנו הרבה שליטה על המציאות. אז מיינדפולנס בין היתר מלמד אותנו קצת לשפר את השליטה הזאת, אבל גם לקבל את העובדה שיש דברים שאין לנו עליהם שליטה. אז אני חוזר עכשיו לכאן. אז
השקופית הזאת קשורה לשאלה של איך בכלל מיינדפולנס מפחית מתחים. אוקיי? זה הכוונה במנגנוני הפעולה של מיינדפולנס. כלומר, למה שדבר כזה יפחית סטרס בכלל? אז אני לא הולך יותר מדי להיכנס לזה, אבל כי יש כאן, כל סעיף כזה זה שיחה שלמה. אבל עקרונית, תדעו, ככל שאתם בעצם מחוברים לתחושה ברגע זה, התחושה הגופנית, אתם בעצם פחות עסוקים בלספר סיפורים על המצב שלכם, ועל החיים, ועל הקורונה או לא קורונה, או בעצם אנחנו מפחיתים קצת את הממד הזה בחיים שלנו, ומפתחים יכולת לבחור מתי אני רוצה לחשוב על בעיה מסוימת, ומתי החשיבה הזאת היא לא כל כך עוזרת לי, ואז אני יכול פשוט להיות כאן, ואולי בכלל לטפח גם מחשבות קצת יותר חיוביות. בחצי עין ראיתי ששאלו כאן על הקשר בין זה לפסיכולוגיה חיובית, אז הנה למשל המאמר הזה כאן, העלאת תחושת משמעות והרחבת פרספקטיבה, גרלנד פה, ואגב, יש את כל המראי מקום בסוף, אם לא פספסתי אחד או שניים, ויש עוד מלא מקורות שאני, סוף המצגת קיימים. אז צריך שוב להבין, יש קשרים בין פסיכולוגיה חיובית למיינדפולנס, ונכתב על זה, אבל בגדול, פסיכולוגיה חיובית מכוונת אותנו לאושר. מיינדפולנס מכוון אותנו להפחית סבל. אוקיי, זה נשמע כמו דגש קצת אחר, אבל זה נקודת מוצא קצת אחרת. אז אני לא נכנס לזה לעומק, כתבתי על זה יש איזה ספר שיצא תוך כמה זמן, אז כתוב על זה שם, אבל אז אני לא נכנס לזה יותר מדי. הלאה. אז תראו, מהפכת המיינדפולנס קשורה בהרבה דברים, זה הגיע כבר לפרלמנט הבריטי, תלחצו כאן על הלינק הזה, תוכלו לראות על זה, הנה שוטרים מתרגלים, אנשי צבא בארצות הברית, והנה פוליטיקאי, טים בריין, כתב ספר A Mindful Nation, לא פחות ולא יותר, הוא עצמו תרגל עם ג'ון קבט-זין, ומאוד התרגש מזה, וכתב על זה ספר, והוא מעורב בחקיקה, ממש של להכניס את זה לבתי ספר. אני לא נכנס לדברים האלה יותר מדי, אני רוצה לעבור קצת לחינוך. אז הנה אצלנו, עד החינוך, גיליון, מה זה שם, שנת תשע"ב, זה לא מזמן כל כך, אבל גיליון שלם שהוקדש לזה, מיינדפולנס סוחף את מערכת החינוך. שני גופים שיש בארץ שקשורים בסדנאות והשתלמויות למורים, וגם תוכניות יותר רחבות בחינוך, אז מכון מודע למיינדפולנס מדע וחברה, המרכז לחינוך קשוב ואכפתי, פשוט תיכנסו ללינקים, תכירו קצת את הדברים האלה. אלה תוכניות מארצות הברית, הוותיקים, ותיקות שבינינו, אם אתם זוכרים, את השחקנית גולדי הון, לא פחות ולא יותר, היא פתחה את ההון פאונדיישן, והיא כבר עסוקה איזה 10 שנים בלהביא מיינדפולנס לבתי ספר. אז זה רק ככה בשביל לסבר את האוזן. זה כמות המחקרים על מיינדפולנס בחינוך. אז קודם ראינו מיינדפולנס באופן כללי, אוקיי? זה מחקר שבו פרופסור לינור הדר מבית ברל, אנחנו מיפינו את המחקרים שספציפית עוסקים ביישום של מיינדפולנס במסגרות חינוכיות, בהמשגה שלו, בביקורת עליו. אז גם פה אתם רואים את אותו סיפור. עכשיו, זה עד 2017 בדקנו, כבר ב-2018 נוספו עוד איזה 120 כאלה, ואנחנו, קיצור, אנחנו כבר בסדר גודל של איזה 650 מאמרים לדעתי על התחום הזה. ככה, אז שאלו קודם איך עושים את זה בכיתות, אז אני לא נכנס לרזולוציות האלה עד כדי כך. יש כאן קודם כל סרטונים שאתם תוכלו לראות. זה סרטון על תיכון, זה סרטון על יסודי, סרטון על גן. אני אגיד על שתי גישות עקרוניות, שאחת מהן הרבה הרבה יותר נפוצה מהשנייה. גישה אחת, זה הגישה שכתוב עליה פה, עוד מעט תראו את הגישה השנייה כאן, זה בעצם מה שנקרא תוכניות התערבות. זה אומר, אני לוקח בית ספר שרוצה קצת, נגיד, ללמד את התלמידים לבסט את עצמם. מה זה אומר לבסט את עצמם? זאת אומרת, להיות מסוגלים קצת לספוג ולהכיל את הסביבה שלהם ואת החברים שלהם, וקצת לקלל פחות, ולהיות פחות אלימים, וגם אולי להיות מסוגלים ללמוד יותר טוב. אז אני לוקח תוכנית שנגיד המשך שלה בממוצע 8 שיעורים, יש תוכניות יותר משמעותיות, למשל רוני ברגר כאן כתב, יש פרק שלו בספר של מתי ליבליך על מיינדפולנס, על תוכנית של קראת דאגה אכפתית בחינוך, אם אני לא טועה, אז שם זה 24 שיעורים. אז זה שיעורים שממוקדים, שזה מה שעושים בהם. כלומר,
זה איזשהם 3/4 שעה, נגיד, שעה שמלמדים ילדים פרקטיקות, כמו למשל מחיית הכף הזאת, או פרקטיקה אחרת, למשל, אני אתן לכם דוגמה, יש לי פה, אני רגע אפתח רגע את השיר הזה, הנה עוד דוגמה לתרגול קטן שעושים, יש לי פה איזה מין קערה כזאת, ואתם יכולים למשל, אני הולך להשמיע צליל על הקערה הזאת, יכולים לעצום עיניים רגע, וברגע שאתם מפסיקות לשמוע את הצליל, פשוט תרימו את היד, אוקיי? עושים את זה הרבה פעמים ילדים, גם בגילאי גן. אני עושה דבר כזה. אוקיי, אוקיי. אז עכשיו, אז חלקכם הרימו יד, אז השניות האלה שבעצם שמעתם את הצליל, כן? הם חייבו אתכם לריכוז, אוקיי? והשקט שאחרי הריכוז הזה, כלומר, כשאתם כבר לא שומעות את הצליל, גם הוא משאיר אתכם באיזה מין ספייס כזה, כן? להתחיל דבר כזה, כמה נקישות כאלה, בתחילת שיעור, אחרי שהתלמידים הגיעו מההפסקה, וברדק טוטלי, והם כולם בעניינים חברתיים לחלוטין, ילדים, אנחנו הרבה פעמים ישר מעבירים אותם ללמידה, הם פשוט לא שם בכלל. אז אפילו דברים קטנים כאלה, זה כבר להכניס 2 דקות לתחילת השיעור, עם איזה אמצעי שהוא חיצוני כזה, כי שימו לב בתרגול שעשינו קודם, להביא תשומת הלב לנשימה, אני תלוי לחלוטין בעצמי, אני צריך להביא את הקשב פנימה יותר קשה. עם תלמידים הרבה פעמים מתחילים ממשהו חיצוני, כמו צליל כזה, למשל. אז נתתי את הדוגמה הזאת בתור עוד דוגמה לתרגול שאנחנו רואים בתוכניות התערבות האלה. עכשיו, רוב המחקר שקיים ורוב התוכניות שמיושמות כיום, זה בדיוק בסביבה הזאת של תוכניות התערבות מבוססות מיינדפולנס, מאוד מחובר עם שיח נוסף שעולה היום, שנקרא למידה חברתית רגשית, ותוך כמה חודשים יצא ספר על מיינדפולנס ולמידה חברתית רגשית והכשרות מורים, שאני ועמוס אבישר ערכנו, הוא נמצא בדפוס כרגע, זה נמצא כאן, אז שמה אפשר לקרוא על הקשר בין השניים האלה, כי יש קשר מאוד מאוד משמעותי בין איך מיינדפולנס מטפח איכויות שקשורות בלמידה חברתית רגשית. עכשיו, השיח השני שקיים פה, הגישה הנוספת, של כמעט לא רואים אותה בשטח, זה גישה מערכתית, שזה אומר שאני לא רק מכניס מיינדפולנס כהתערבות כזאת, שהתערבויות, מה לעשות? נכנסים לבית ספר שנה מסוימת, קודם כל יש שם סיפור של לוגיסטי, שהכיתה הזאת תפוסה היום, אנחנו צריכים לעבור מקום אחר, יש רעש מהכיתה השנייה, כל מיני דברים כאלה, וגם כן עשינו כבר מהלך, יצאנו משם, אם אין איזה מנגנון שמתחזק את זה בבית ספר, אז ידוע שהתערבויות יש איתם את הקושי הזה. אז הצלחנו לתת איזושהי טעימה מסוימת אולי, אבל לא הצלחנו להטמיע את זה ממש בתוך בית ספר כגישה אחרת שתתפוס. הגישה של בית ספר שלם, whole school approach, מה שנקרא, זה בעצם גישה שכבר קיימת בארץ, המקום הכי מפורסם זה בית ספר תל חי, שנעשו עליו סרטים, יש עליו קצת מחקר, אני חושב שציטטתי, הנה, קצין ובר שלום כאן למטה, 2015, ושיינמן, נמרוד שיינמן, יש מאמר שלו על זה. בעצם שם מה עושים? מכניסים תרגול גם כשיעור יהודי, אבל גם לתוך שיעורים, מטפטפים את זה בתוך שיעורים שונים, וגם מכניסים את זה לכל מיני סדירויות של בית ספר, אז יכול להיות שישיבת מורים מתחילה ככה, יכול להיות שביום מורים עושים משהו מיוחד. יש כאן כל מיני מנגנונים שדרכם אפשר להטמיע את זה, בבית ספר אלמנר שהזכרתי קודם לחינוך מיוחד, גם כן הכנסנו את זה בכל מיני דרכים, כולל מערכי שיעורים ספציפיים ששילבו בין חומר הלימוד לבין תרגול, שזה תחום שנקרא פדגוגיה מתבוננת, שאני לא כך אדבר עליו. אבל על התחום הזה, עם כל היופי והאפשרויות כאן, יש מעט מאוד מחקר, ולא במקרה. בשביל שיקרה דבר כזה, צריך מנהל מאוד רציני, שסוחב איתו את האנשים בצורה מאוד קריזמטית. קשה לחולל מהלכים כאלה בלי זה. מכון מודע למיינדפולנס מדע וחברה כיום, יש לו תוכנית בית ספר סגול, שהיא תוכנית תלת שנתית,
שעובדת עם בתי ספר באופן מדורג, ומטמיעים את מיינדפולנס על בסיס חקר המוח, בשגרות בית ספר, בצורה מלווה, וזו תוכנית מאוד רצינית. גם בחינוך הגבוה, כאמור, זה קורה, אז זה קורס שלי בבית ברל, נגיד. פה תרגול נתפס כחלק מהכשרה של מורה, בעצם, בקורסים האלה. יש כמה קורסים בכמה מסלולים, ומורים לומדים להכיר את עצמם מתוך התרגול באמצעות מיינדפולנס, אנחנו תרגילים גם יוגה בחלק מהקורסים, וכתיבת יומן, ודרך הרפלקציה על התרגולים האלה, ומתוך שיחות על גישות חינוכיות שונות, חלק מהעניין זה גם לעצב תפיסה חינוכית של מורים. אני עוצר שוב לאיזה כמה שאלות, בואו נראה, אז יש השקה גם במקורות ביהדות, האם קיים גם בשביל... יש קצת בתי ספר דתיים שעושים את זה, אז עכשיו פה זו שאלה שמחזירה אותנו טיפה לסיפור של מסורות חוכמה. אז יהדות גם היא מסורת חוכמה, נצרות, אסלאם, מסורות חוכמה, בודהיזם, מסורת חוכמה. כל מסורת כזאת היא פיתחה תרגולי התבוננות מכל מיני סוגים. ומיינדפולנס זה פרקטיקה שכמו שהיא נלמדת בהרבה מוסדות להשכלה גבוהה כיום, היא בעצם מנטרלת קצת את האספקט של לאן לשייך את זה, האם זה בודהיסטי, האם זה יהודי, האם זה... זאת אומרת, אני הרבה פעמים לימדתי סטודנטים מוסלמים, נוצרים, יהודים שומרי מצוות, וקרה דבר מעניין שהרבה פעמים שמירת המצוות הפכה להיות יותר מכוונת, כלומר, אנשים שמתפללים, למשל, הרבה פעמים אומרים שהם מסוגלים להתפלל ולחשוב על משהו אחר תוך כדי. זאת אומרת, הם כל כך מיומנים בזה שזה הופך להיות מין זמן לתכנן הלאה, אז דווקא התרגול, מיינדפולנס, הרבה פעמים חיבר להם את הכוונה לתפילה. אז יש כאן כל מיני ממשקים נורא מעניינים, וזה דבר שאפשר, נכתב עליו קצת. אני בודק אם יש כאן עוד אפשרויות. אוקיי, מיינדפולנס בשיחה או בדיאלוג. קודם כל, יש פרק יפה בספר של מתי ליבליך, שאני חושב שהוא נמצא במקורות, אבל אם לא, תחפשו מתי ליבליך מיינדפולנס, שם פרק שכתב דוד שנטם, אני לא זוכר את השם משפחה, אבל שם זה על הסיפור של מיינדפולנס בדיאלוג. אז כמו שאמרנו, התרגול עצמו, התרגולים שאנחנו עשינו, הם היו תרגולים שמכניסים את תשומת הלב פנימה, ואני פחות או יותר עם עצמי. הנחת היסוד שמה שאני עושה עם עצמי, אחר כך יתורגם לאיך שאני עם אנשים אחרים, איך אני מקשיב לבן אדם אחר. יש תרגולים, והם נעשים בקורסים למיינדפולנס, שבהם אנחנו יושבים עם בן אדם אחר למשל, ועכשיו למשל אנחנו רק מקשיבים. אנחנו הולכים לבקש מהבן אדם, נגיד, לספר מה היה לו מהבוקר ועד עכשיו, ואנחנו רק מקשיבים ומחייכים. עכשיו, נורא בא לנו להתערב, וכל שנייה, כן, גם אני ככה, וגם לי היה, וזה, אבל לא. אנחנו לומדים לבסט את עצמנו ולהקשיב, וזה תרגול מאוד מאוד מלמד, כי נורא מהר אנחנו מגלים כמה אנחנו רוצים להכניס איזה משפט, וכמה אנחנו... אז יש המון עוצמה בעניין הזה, שלוקחים סיטואציה יומיומית כל כך, ופתאום מבסטים אותה בצורה אחרת, אז יש פה תרגול מאוד משמעותי מהבחינה הזאת. דוד שנטם זוהר, תודה. תודה לעינת שהוסיפה כאן את זה. זה השם של מי שכתב את הפרק על מיינדפולנס בתקשורת ובדיאלוג. בואו נראה. עוד שאלות כלשהם. ללמוד ולהתנסות שלא לצרכים. עכשיו, מיינדפולנס יש בחינוך, ויש מיינדפולנס בטיפול היום, ויש מיינדפולנס גם לאוכלוסייה של אנשים שלא קשורים לא לטיפול ולא לחינוך בהכרח, אלא פשוט רוצים להפחית מתחים. אם רוצים ללמוד מיינדפולנס בכיוון כזה, אז מחפשים קורסי מיינדפולנס להפחתת מתחים. אם כתוב שם MBSR, תדעו, זה פורמט מאוד ספציפי של קורס. זאת אומרת, לא כל קורס מיינדפולנס זה MBSR, יש קורסים שהם רק מיינדפולנס, זה לא אומר שלא, הם לא מפחיתים ממתחים, אבל תדעו שכל הנושא, וזה קצת קשור לביקורות שאני אגיע אליהם בהמשך, תבדקו אצל מי אתם הולכים ללמוד, אוקיי? כי המילה הזאת היא הפכה להיות נפוצה, לפעמים משתמשים בה בלי לגמרי להיות מעוגנים בסיפור, אז אני אגיע לבית הזה בהמשך, שוב. אני חוזר לכאן, מה עוד יש לנו להגיד פה?
טוב, קצת לתת איזה מסגרת התייחסות למיינדפולנס בחינוך באופן כללי. הסיפור הוא כזה, תראו, מצד אחד יש לנו פה פרקטיקה שמגיעה מהבודהיזם. זאת אומרת, אפשר להכניס אותה לתוך מסורת חוכמה עם גישה מוסרית רחבה, ולראות את התרגול הזה כחלק מתרגול שלוקח אותנו למסע אישי, ומשמעות החיים, לכמיהות היותר, בוא נגיד, רוחניות שלנו אולי, הקיומיות, אם מי שלא, המילה רוחניות לא עליו דווקא מתחבר אליה. ומצד שני, יש פה פרקטיקה שקשורה ביום-יום לגמרי, התמודדות עם קשיים כמו מתח, שחיקה, דיכאון, אלה דברים שכולנו נתקלים בהם ביום-יום, ודיברתי קודם על מיינדפולנס בדיאלוג, אז כלומר, כולנו מנהלים דיאלוגים כל היום, או שיחות עם ילדים, מורים, תלמידים, אנשים, לא משנה, אז זה משהו מאוד מאוד פרקטי שהוא כאן ועכשיו, ולא למקום מחוזות רחוקים שאנחנו לא בהכרח יודעים מה הם. אז בעצם, כשמסתכלים על מיינדפולנס משני הכיוונים האלה, אז יש כאן מנעד שלם של מטרות, מהדברים הכי יומיומיים שאתם יכולים לחשוב עליהם, ועד למקומות לך תדע, הערה, כל מיני מקומות כאלה. אז אני שנייה אקפוץ לכאן, אני רוצה רגע לתת איזו אפשרות לאיך לחשוב על זה, על הקשר של זה לבית ספר. וכשאני חושב על זה, אז אני כאילו חילקתי כרגע את הדברים שהיינו רוצים, הרצוי של בתי הספר, של חינוך באופן כללי. הרבה אנחנו מתייחסים לסביבה הזאת, למידה אקדמית, ידע ומיומנויות. זה רוב מה שקורה בבית ספר. בוא נגיד שאם בודקים לפי התחנת יציאה מבית ספר, בחינות הבגרות, זה מה שרוצים לראות שם בעיקר. שיח שהולך ונכנס ללמידה חברתית רגשית, מיומנויות המאה ה-21, זה הולך ונשזר היום בכל מיני צורות, אולי בפרקטיקה לא תמיד בצורה מסיבית, אבל מחפשים את זה, והציטטה הראשונה שהבאתי מדובי ברק, אם אתם זוכרים, היא מכוונת קצת למקומות האלה. ויש גם את הסיפור הזה, חינוך האדם השלם, אם אתם קוראים דברים שנמרוד אלוני כתב, כן? זה הכל חינוך הומניסטי, ובעצם מתעסק בחינוך כמסע התפתחות של האדם. שלושת התחומים האלה, אנחנו רוצים אותם. עכשיו, התחום הימני הזה, חינוך האדם השלם וערכים, זה נמצא באני מאמין של בית ספר, ביום-יום של בית ספר לפעמים לא רואים את זה מספיק, אבל זה אנחנו רוצים. עכשיו, הקטע הוא כזה, הרצוי פוגש את המצוי, אוקיי? זאת אומרת, לא חסר בעיות עם בית ספר ומתח ושחיקה בכלל, נגיד, לשהות קצת בחדר מנהל בבית ספר, זה לראות כיבוי שריפות בעיצומו הרבה פעמים, ואני לא מקנא בהם עכשיו בתקופה הזאת, גם אם לך תדע עם כל הסיפור המקוון שנחת עלינו. אז המצוי מייצר קשיים בעצמו, אוקיי? עכשיו, מה שאני אומר זה דבר כזה, שמיינדפולנס יש לו משהו להציע לכל הדברים האלה. תוכניות ההתערבות שדיברתי עליהן קודם, הקצרות האלה, הן מכוונות למקום הזה בעיקר, אוקיי? הן בעיקר מכוונות להפחית מתחים, חרדה, שחיקה, לעזור קצת ליעילות, הם רוצים לעזור למערכת לתפקד, אוקיי? זאת אומרת, כמובן שעולה השאלה האם המערכת לא צריכה להשתנות, אבל יש גם גישה פרגמטית כזאת שאומרת שהמערכת כנראה לא תשתנה כל כך מהר, אז בואו לפחות ניתן משהו לאנשים כדי שיחיו קצת יותר בטוב במסגרת זו. עכשיו, מבחינת למידה אקדמית, מיינדפולנס הוא בעצם יכולת מטה-קוגניטיבית. כשאנחנו חושבים על מטה-קוגניציה, אנחנו בדרך כלל מדברים על חשיבה, חשיבה מסדר גבוה וכו'. מיינדפולנס זה קשור יותר בניטור של תהליכים תודעתיים. כלומר, זה היבט עוד קצת יותר תשתיתי, אפילו מחשיבה. אז יש לו מה להציע ברמה הזאת. למידה מבוסתת עצמי, מי שמכיר, זה הסיפור של ללמד ילד איך לבסט את עצמו נוכח הלמידה, לעורר בעצמו מוטיבציה וכו'. כל ההיבט של הגישה והקשב במיינדפולנס קשור בזה. למידה חברתית רגשית, מדברים על כל מיני דברים שם בשדה הזה, תדעו, זה שדה עם הרבה אפשרויות, אני רשמתי כאן כמה, אבל פיתוח מודעות, אמפתיה, יכולת תקשורת, יצירתיות גם, קבלת החלטות, קבלת החלטות, אני אגיד על זה מילה,
תחשבו שבעצם המקום שאליו הקשב שלי מכוון זה המקום שבעצם או שהחלטתי שאליו יכוון הקשב, או שהוחלט עבורי שאליו יכוון הקשב. הבסיס לקבלת החלטות זה בעצם היכולת להביא את הקשב למשהו שבחרתי לעשות מרגע לרגע. הרבה פעמים אני בוחר לעשות משהו, אבל ברגע האמת אני לא כל כך שם, והקשב שלי לא שם, ואני עושה משהו אחר. אז יש כאן היבט מהותי במיינדפולנס על איך הוא קשור לבחירה. אפשר לפתח את זה עוד, אני לא ממשיך הלאה. כאן יש סיפור של דע את עצמך, סוקרטס, רוח האדם, ייעוד אם תרצו. זה מקומות שמיינדפולנס מכוון אליהם באיזשהו מקום, כשהמילה ייעוד כאן היא אולי קצת זרה לסיפור, כי היא לוקחת אותה, זו שאלה בכלל. אם תרגול מיינדפולנס וייעוד מתחברים בצורות מדויקות, אני סבור שכן, אבל יהיה מי שיחלוק עליהם. קצת, כל אחד מהתחומים האלה, תדעו שמבחינת מחקר, הכי הרבה יש של כל הסביבה הזאת, אני שמתי כאן מראה מקום אחד, טיש ג'נינגס שעובד המון עם מורים, אבל יש הכי הרבה מחקר על התחום הזה, על מיינדפולנס בחינוך והפחתת מתחים. יש קצת על קשב ולקויות למידה בחינוך, על קשב ומיינדפולנס בכללי יש המון, אבל בחינוך, ריקרדו טרש, אוניברסיטת תל אביב, לא מעט מחקרים, יש לו פרק באותו ספר של מתי ליבליך. החיבור בין מיינדפולנס ללמידה חברתית רגשית, יש פה לינק למאמר של נועל בלדה, גם אני שותף לו. אז המאמרים ששמתי עליהם לינקים זה רק אלה שיש לי גישי, אני יכול לשים אליהם לינקים, אז תדעו. פה שייקה תדמור ואמיר פריימן פרסמו 2 קבצים של ספרים שכתובים, שלא הכל מיינדפולנס, אבל באופן כללי תרגולי התבוננות וחינוך, אז אפשר לקרוא שם, יש עוד ספרים שקשורים בזה. ולא חושב שיהיה לנו זמן לזה. אני אחזור לכאן רגע, דילגתי פה על... שמתי כאן רק איזה 3 מחקרים שהם סקירות כאלה של מה נמצא כשבדקו מיינדפולנס כאן ושם וכו', אז אתם יכולים לעבור על זה בעצמכם. פה זה מחקר על 1,348 תלמידים שמצא שזה משפיע על התחום הקוגניטיבי וכו'. כאן זה מחקר על מורים שהראה ירידה בשחיקה, הפחתת חרדה, וכאן זה מחקר שעשה כבר מין קבוצת ביקורת שלקחו מורים בהכשרה, וקבוצה אחת למדה מיינדפולנס וקבוצה שנייה עשתה הכשרה רגילה, ופה הראו שהמורים 6 חודשים אחרי הקורס בעצם תפקדו יותר טוב עם התלמידים. נראה אם אנחנו... כן, לפני הביקורות, נראה אם יש איזו שאלה קטנה, והדבר הבא שאני אדבר עליו זה קצת ביקורות. שאלות עוד שאני רואה, זה מה שצריך לחפש שרוצים ללמוד MBSR ולהתנסות, אז אני לא יודע לגבי הזה, למה התכוונו פה, אבל אם רוצים ללמוד לתרגל מיינדפולנס... זה לגבי ה-MBSR. כן, אז MBSR זה אם מורה ל-MBSR, שהוא באמת כותב MBSR, הוא אמור לעבור הכשרה מאוד ספציפית, ובדרך כלל, אם הוא באמת קיבל את ההכשרה הזאת, אפשר לסמוך על זה, וזה קורס ששווה לעשות. מאוד ממליץ על הספר של אסף פדרמן, מיינדפולנס, שינוי הוא נמצא במקורות, אבל שינוי נפשי באמצעות אימון מוחי, כן, אני חושב, וזה ספר שממש כמעט 1 ל-1 מסביר מה זה הקורס הזה ומה זה מיינדפולנס בגישה של MBSR, ואסף הוא גם אחד מהמורים היחידים בארץ שמכשירים מורים ל-MBSR, אז שווה אפילו לחפש אותו אם הוא עושה קורס. אסף לדרמן זה השם? פדרמן, הנה, אני רושם פה בצ'אט, הוא כתוב גם במצגת בכל מיני מקומות. עוד איזו שאלה? בואו נראה אם יש פה משהו. איך מבררים התנגדויות? מעולה. אז אני עובר לביקורות פשוט, כי יש לא מעט ויש הרבה מה להגיד על זה. קודם כל, יש המון מחקר, אבל תדעו שגם המחקרים יש להם בעיות. אוקיי? זה מאמר שהתפרסם ב-2018 בכתב עת חשוב, נדמה לי Psychological Science או משהו כזה. זו קבוצה מאוד גדולה של חוקרים שאומרים mind the hype, כלומר, תיזהרו מההייפ עם המיינדפולנס הזה, ואלה כל מיני דברים שהם מצאו כשהם הסתכלו על מאמרים על מיינדפולנס, שלא מגדירים מספיק מדויק את התרגול, חסר פרטים על היישומים,
הרבה פעמים מתבססים על שאלונים של דיווח עצמי, כלומר, אנשים כותבים על עצמם, ואנשים, כל מיני דברים כותבים על עצמם. אין מספיק מחקר על השפעות שליליות, האם בכלל תרגול יכול להזיק. חוסר ברפליקציה, כלומר, מנסים פעם אחת ולא עושים את אותו דבר עוד פעם, בשביל לבדוק אם זה לא היה מקרי שזה עבד במקרה הזה. יש מחקרים שמראים שבעצם מה שהכי חשוב זה מי לימד, ולא בדיוק מה הוא לימד. אז גם זה דברים, בהוראה רואים את זה הרבה. אז זה דוגמה למאמר ביקורתי על המדע של התרגול. אבל יש עוד המון ביקורות אחרות, שקשורות בין היתר בהתנגדויות מכל מיני סוגים. אז למשל, אנשים מיד אומרים, בודהיסטי, רוחני, זה לא בשבילי הדבר הזה, אני, כאילו, תן לי מתמטיקה, אני רואה תרגיל, אני יכול לפתור, או להתחיל לעצום עיניים, לא בשבילי. ובכלל, אם מכניסים את זה לחינוך, למי זמן עכשיו יש מיצב, כאילו, ופיזה וכל מיני כאלה, ויש פה שרשרת שלמה של בעיות שעולות, גם ברמה הקונספטואלית בכלל, של מה הקשר של זה לחינוך, שניסיתי קצת להסביר כאן, וגם ברמת התרגול הזה ומאיפה הוא מגיע, וגם ברמת ממש לנסות להושיב בן אדם לתרגל. אז אם תרצו קצת איזו שיחה של 10 דקות ביוטיוב, אתם יכולים להסתכל פה, אבל לא פשוט ללמד מיינדפולנס, ובתור אדם שעושה את זה כבר איזה 10 שנים או יותר עם סטודנטים, וזה עוד סטודנטים מבוגרים, שחלקם אפילו בהרבה מהקורסים שלי הם בוחרים לבוא ללמוד, התרגול זה מעשה לא פשוט, אוקיי? גם כשכבר השתכנעת שאתה בן אדם נגיד לחוץ ואולי זה יכול לעזור לך, לא כל כך מהר תמיד מגיעות תוצאות, ובכלל, המדע מהבחינה הזאת לא יודע להגיד לבן אדם כמה זמן אתה צריך לתרגל בשביל להפחית את המתחים, או בשביל לשפר את הריכוז. כל אחד מאיתנו מתחיל במקום אחר, כל אחד מאיתנו מבין קצת אחרת את ההנחיות עצמם, כל אחד מאיתנו ברגע שהוא מכניס את תשומת הלב פנימה, הוא חווה איזושהי התנגדות. עכשיו, בעניין הזה אין הבדל בין מיינדפולנס לחינוך, כי חינוך עובד מול התנגדות. זה ממש built in לתוך המושג הזה, זה שאתה מנסה לייצר שינוי, ובאדם יש משהו שמתנגד לשינוי. בני אדם באופן כללי רוצים להמשיך להיות מי שהם. זאת אומרת, זה נכון שהם רוצים להתפתח לפעמים בתחום מסוים או בתחום אחר, אבל הרבה פעמים יש להם את התכונה הזאת שהם יודעים שהם צריכים לשנות משהו, אבל דווקא את המשהו הזה הכי קשה להם לשנות. אז במיינדפולנס יש מאוד את הדבר הזה של אתה כבר יודע שאתה רוצה לעשות, אז אתה נגיד יושב מתרגל, אבל אז פתאום אולי איזו מחשבה, רגע, אני בעצם צריך היום לעשות המון דברים אחרים, ואז אתה כבר הולך לעשות אותם וכל מיני דברים. צריך מוטיבציה די גדולה בשביל לתרגל את זה. עכשיו, שלא לדבר על כשמביאים את זה לבית ספר. ילדים בכלל צריכים ממש סיבה טובה בשביל לעשות דבר כזה. עכשיו, אני אישית רחוק מלהיות מומחה בלעשות את זה עם ילדים. זאת אומרת, אני הרבה יותר טוב בלעשות את זה עם סטודנטים, וגם אני מוגבל מבחינת היכולות שלי עם העניין הזה. אבל התוכניות שהתפתחו בשביל בתי ספר, 8 שבועות, 6 שבועות, מה שדיברתי על תוכניות התערבות, זה תוכניות שמאוד מאוד מנסות לשפר את הגישה שלהם לילדים, ויש כל מיני תרגילים נחמדים כאלה, ההרצאה הזאת של ריצ'רד ברנט, שהזכרתי בהתחלה עם התרגיל מחיאות כפיים, הוא מדבר בדיוק על העניין הזה, שהוא וחבר שתרגלו, זיהו שהתרגול מאוד מועיל להם, וממש פיתחו את התוכנית על בסיס זה שהם שאלו את עצמם איך נגיע לתיכוניסטים ונגיד להם, חבר'ה, בואו תלמדו מיינדפולנס וזה יהיה מגניב. אז הם פיתחו דרכים נחמדות איך לעשות את זה, ויש הכשרות שלהם שמלמדות את זה. ועדיין, אחד מהדברים שצריך לקחת פה בחשבון זה את הציפייה. מה בדיוק אני מצפה שיקרה כשאני מלמד דבר כזה? האם אני מקווה שאנשים יהפכו להיות אנשים שמתרגלים יום-יום ומסורים לזה וכו', או שאני מנסה לתת להם איזו אופציה. ואם אתה נהיה אידיאליסט מדי בעניין הזה, אז אתה נחווה. זאת אומרת, כי זה לא פשוט להגיע למצב שאתה מביא אנשים לתרגול מתמיד ומסור, שבאמת נותן תוצאות. עכשיו, לפחות מהניסיון שלי, ואני מדבר אחרי שלימדתי משהו כמו 750 סטודנטים לתרגל בקורסים שלי בעשור האחרון,
סטודנטים שמתמסרים לתרגול, והרבה פעמים לא תמיד מההתחלה, ולהתמסר לתרגול בקורסים שלי, אני מבקש איזה מינימום של רבע שעה ביום, אוקיי? זאת אומרת, זה לא לקרוא מאמרים בקורס וזה, זה לתרגל רבע שעה ביום ולכתוב יומן בעיקר. זה מוכיח את עצמו. וראיתי שם כל מיני מקרים, כולל סטודנט מדהים שנכנס לזה עד כדי כך שאחרי 15 שנה של רטלין הוא הפסיק לקחת רטלין. אז אני לא אומר שמיינדפולנס הוא תרופה להפרעות קשב, אני אומר שאצלו זה עבד, כי הוא מאוד נכנס בזה ברצינות. אז קורים דברים מאוד יפים כשאנשים מתמסרים לזה, ועובדים עם מישהו שמבין לאן זה יכול ללכת. כי אחד מהדברים שאמרתי קודם, זה שצריך לשים לב, המילה הזאת היא נפוצה מאוד בשוק היום, יש אנשים שמשתמשים במילה מיינדפולנס, ומה שהם עושים זה לא בדיוק מיינדפולנס, וצריך קצת להבין מה זה, ואם אתם הולכים ללמוד, אז ללמוד אצל מורה מנוסה שעבר הסמכה מסוימת, או לפחות הכשרה מסוימת ללמד את התרגול הזה, קשור קצת לשאלה, לעניין שקשור, של האם זה יכול להיות שזה מזיק, כלומר, מה עם אנשים שיש להם טראומות וכו'. אז למשל, אנשים עם פוסט-טראומה, דברים מהסוג הזה, מה שאומרים עקרונית זה, אפשר לתרגל מיינדפולנס, אבל עם אדם שיש לו גם רקע טיפולי. אז למשל, מטפלים היום בין היתר טיפול קוגניטיבי, למשל, משלב מיינדפולנס, אז בן אדם שהוא מטפל כזה יכול לעבוד עם אנשים כאלה עם מיינדפולנס. אבל אם בא בן אדם אליי, שאין לי הכשרה בטיפול, למשל, הוא אומר לי מההתחלה שיש לו איזה טראומה, אני אגיד לו, תשמע, אני אולי לא כתובת מתאימה בשביל הדבר הזה. אז צריך פה, יש פה גבולות, וגם מבחינת מורים, שאלו איך להכניס את זה לכיתה וכו'. אצלי בקורסים אני לא מלמד איך להכניס את זה לכיתה, אני קודם כל מלמד אנשים, בואו תתרגלו, תבינו מה הדבר הזה עושה לכם, תחליטו אם זה טוב לכם, ברגע שתרגישו בנוח, תלכו לאיזה הכשרה כלשהי שתלמד אתכם את זה, אבל קודם כל, תרגישו שזה מועיל לכם ושאתם מבינים מה זה, לפני שרוצים להציע עכשיו כלים כאלה. עכשיו, יש דברים פשוטים, כמו שהראיתי עם הקערה הזאת, שצליל בתחילת שיעור. לזה לא צריך הכשרה מי יודע מה. לא מזיק להבין קצת יותר, אבל לא צריך הכשרה עצומה בשביל לעשות דבר כזה. מה שכן, צריך לקחת בחשבון, שכשעושים תרגולים מהסוג הזה, יכול להיות שזה פותח שיחה מסוג אחר בכיתה. יכול להיות שתלמידים פתאום משתפים בדברים חדשים, שזה דבר מבורך, וזה בדיוק מחזיר אותי לשקופית הראשונה שהתחלתי בה, אבל אני מדבר על הציטוט של דובי ברק, אבל מורים צריכים להיות מוכנים להתמודד עם שיח כזה, ולא כל המורים מעוניינים בזה, אז צריך לקחת בחשבון את ההיבטים האלה. עכשיו, אני רגע קורא מה כתוב, כי אמצעי לפעמים. עכשיו, שאלה טובה ששאלו פה שקשורה לעוד ביקורת, זה האם כשלקחנו מיינדפולנס והפכנו אותו לכלי להפחתת מתחים, לא ניתקנו אותו ממסורת אתית וכו'. אז שאלה מדוברת בשיח, וקחו בחשבון, ההיבט של הגישה בתרגול הוא היבט אתי, אוקיי? זה היבט מוסרי לחלוטין. כשאתה מתרגל מיינדפולנס, אתה לא מתרגל רק תשומת לב, אתה מתרגל גישה, אתה מתרגל לקבל את החוויה, אתה מתרגל אי שיפוטיות, זה הכל ערכים. מעבר לזה, יש תרגולים שנכנסים במיינדפולנס, שהם תרגולים שנקראים טיפוח איכויות מנטליות, כמו הכרת תודה למשל, תרגול שבו אני יוצא מעיניים וחושב על דברים שטובים בחיי, שיכול להיות שיש כרגע בעיות קשות בעולם, אבל יש משהו כמו הכוס מים הזאת שנמצאת פה לפניי, שאני יכול להגיד עליהם תודה. אז גם דברים כאלה, וזה בפירוש אתיקה. עכשיו, אז שאלו, מה זה אומר שמפספסים משהו מבחינה אתית? שמיינדפולנס הוא תרגול שמגיע ממסורת הבודהיזם, שהיא מסורת עם תפיסה מוסרית עמוקה, שמושתתת בין היתר על אמפתיה וחמלה, טיפוח חמלה עבור מי שסובב אותך. וכשאתה רק מציג מיינדפולנס, נגיד, כמשהו שמפחית מתחים, אז אתה בעצם הפכת את הדבר הזה שקשור באמפתיה לאנשים אחרים, למשהו שקשור רק בך, כביכול, וכאילו יש כאן איזה פספוס. אז כאמור, יש בפירוש ערכים כבר בתרגול הזה, זה דורש שיחה יותר רחבה.
לנו 4 דקות, אורן. כן, אז ריצ'רד דיווידסון זה האיש, ולדעתי הוא כתוב ברשימת מקורות. אני שנייה רגע אחזור למצגת, אז תראו שיש פה עוד כל מיני צ'ופרים ששמתי לכם במצגת הזאת. שנייה. זה מחקרים מאוד גדולים שכרגע רצים על מיינדפולנס עם 6,000 תלמידים באנגליה ו20,000 בארצות הברית. זה אני כבר לא אספיק להגיד, אני אולי אחזור על זה, זה סיכום שאני תכף נעשה. תדעו שיש כאן עוד מאמרים ועוד לינקים, וכל המקורות ששמתי זה נמצאים כאן בסוף, אז מה שנמצא במצגת שאין עליו לינק, וזה הנה, מתי ליבליך מופיע פה, שהזכרתי. זה ככה ציטטות כאלה מעמיקות, שאולי זו דרך טובה לחתום את העניין. אני אקח רק את וויליאם ג'יימס, לא כי הוא הכי טוב או כזה, או כי הוא נורא קשור למיינדפולנס, הוא אמר את הדבר הזה. היכולת להשיב תשומת לב נודדת פעם אחר פעם, חסר לי פה המילה פעם, היא היסוד לאופי, רצון ושיפוט. חינוך שיתווה את הדרך לשפר יכולת זאת יהיה החינוך בה"א הידיעה. עכשיו, היכולת להשיב תשומת לב נודדת פעם אחר פעם, זה מיינדפולנס בין היתר, אם נוסיף לזה את הגישה, אוקיי? למה זה היסוד של האופי, הרצון והשיפוט? כי אם בחרתי לעשות משהו מיטיב, ואני מצליח להחזיר את תשומת הלב ללעשות את הדבר הזה, אז בעצם אני כל הזמן מקבל את ההחלטה הזאת מחדש, ובאופן, ואם אני באמת עושה את זה, אני מפגין את האופי הזה שלי. והמהלך העמוק שקורה כאן כשמתייחסים למיינדפולנס בחינוך, אוקיי? זה הסיפור שפתאום הבן אדם עצמו נכנס לתוך החינוך, הוא הפך להיות חלק מתוכנית הלימודים. זה כבר לא רק מתמטיקה, היסטוריה, תנ"ך וכו', שכבודם במקומם מונח, זה פשוט אנחנו. אז אני חושב שבנימה אופטימית זו, אם אין עוד איזו שאלה, אז אנחנו פחות או יותר נסיים פה. אז יש עוד איזו דקה לשאלות ככה זה, וראיתם את האימייל שלי שם, אז תרגישו חופשי לשלוח אימייל, כולל שאלות לגבי איך, אצל מי ללמוד להכניס את זה לבית ספר, או שאלות, לא יודע, תגובות שעלו לכם לאורך ההרצאה לכל הדברים. נשמח לענות. הייתה הרצאה מעולה. תודה רבה רבה. מעולה. והנה גיל חדש שהיה זה, היה מנהל בית ספר של הבן שלי. שלום גיל. תודה רבה, תודה רבה. כן, לכם. תודה. יש עוד 3 הרצאות מעולות היום, אתם מוזמנים להצטרף גם בהמשך. ביי. תודה רבה. תודה אורן. ביי אורן, תודה רבה אורן. בכיף, בכיף. ביי ביי. תודה רבה, באמת הייתה הרצאה מאוד מעניינת, אבל איפה האימייל? כי... יש במצגת, אז זהו, ליאת, הם רוצים לדעת איך לקבל את המצגת, אז... כל הדברים יעלו לאתר. בסדר. גם ההקלטה של המפגש הזה וגם המצגת. וגם אם תחפשי את השם שלי, את תמצאי אותה, את האימיילים. הכל יעלה במסודר.